רוצה להיום, אני הולך להגיד לכם למה פרשתי מיוטיוב ולמה, ולא הייתי בסרט וחמישי, ולא יודע למה, לא היה לי הרבה זמן חזרתי בשעה 4 לדבר איתכם, דיברתי על חברים שלי, בא לי לדבר איתם, אבל סוף סוף חזרתי ליוטיוב, לערוץ הגיימינג של היוטיוב. אז חברים, אני רוצה להגיד לכם משהו, אני סוכן חסאי, ואני רק סוכן חסאי, ואני רוצה להגיד פה לאחד הצופים שלי, תודה רבה לכל מי שתומך בי וצופה בי, ואני נותנת את הפרס לו עליו. אליאור עשה מ-21 אליאור 4 רשם לי יא מלך, אז עשיתי לו לב. מי שרוצה להגיד לי משהו יפה, אז אני אעשה לו לב. חברים, אתם מכירים את המשחק קלאס רויאל? אז אתם רוצים לשחק בתחובים שלי? אז גם זה בתמורה. אם אתם משחקים קלאס רויאל או ברוסס, אני לא מסכים חברים זרים, אבל אני סקוואד בסטר מסכים ממש טוב, מסכים. זה להיות לכם החברים. אז כמה יעשה מסכים, אז אחסום לי בגובות איך כמה שישתמש לכם, ואני לא יודע איך אני אסלח לו את הקישור לזה, אבל בטעות במשתמש שקראתי במשתמש הלא נכון בטעות, ואני ראיתי זה ברובלוקס. תקשיבו, אני הולך לדבר על כל הדברים ברובלוקס. יש הרבה חברים שרוצים אותי, אבל אשמח אתכם החברים. ברובלוקס אני גם מאפשר, מי שזכח איך קוראים לי, אני אכתוב לכם עוד פעם בתגובות. אז ביי, חג שמח, פסח טוב. שכחתי להגיד לכם מה התחפשתי לקוסם, זאת אומרת בתגובות.